מבחינת פעילות חדשה בערוץ הקהילתי של רעננה, ומה במגזין של היום? האם החקלאות ברעננה גוועת? פעילות בסטודיו למחול של צביה ברומר? מה עושה רקדנית בטן לצידו של צייר בסדנה פתוחה לאומנים? ועוד כהנה וכהנה. ונפתח במופעי רחוב שסיימו את חגיגות הקיץ. אבל לקראת סוף האלף, כמו דברים רבים אחרים, גם החקלאות עוברת תמורות ומהפכות. יש איתנו שלושה חקלאים ותיקים, ונשמע את סיפוריהם וזיכרונותיהם. אני לרעננה ב-34, עוד בייתי תלמיד במקווה ישראל. אבי קונה חלקה אדמה ברעננה במגדל. ברוב השטחים ברעננה נטו פרדסים. רעננה הצטיינה בזה שהייתה עבודה עברית למעשה עד למלחמה, למלחמה השנייה. פורצה המלחמה ורעננה נשארה עם פרי הדר שאף אחד לא ביקש ממנה. היה ביקוש בחוץ לארץ לשמן אתרי, ואנחנו התחלנו לגדל בהתחלה תפוחי אדמה בשביל הצבא הבריטי. ותפוחי האדמה האלה גדלנו גם כמובן משל היישוב, אבל גם היה מחסור בירקות, והתחלנו לגדל, לזרוע ולשתול כל מיני ירקות בשביל השוק המקומי. העבודה החקלאית הוקמה יחד בשותפות עם חקלאים, חברי הסתדרות, ואני עבדתי יחד איתם, ויחד איתם בשותפות ברוטציה. ואני במשך השנים כל הזמן המשכתי בזה. שוב ושוב אל הפרדס, אני עוד מחכה. שוב ושוב אל הפרדס, רעננה הייתה החלוצה בשימוש חוזר של מי שפכים. ברעננה ניטו כ-2,000 דונם פרדסים שהיו מיועדים להשקיה במי שפכים. היום מדברים על מאות אלפי דונם של השקיה במי שפכים בכל הארץ, בייחוד בדרום, ותרומתה של רעננה הייתה המכריעה בנושא הזה. היום אנחנו עוסקים בגידול פרחים בבתים מוגנים, בחממות ומנהרות מכוסות פלסטיק, בתחכום רב עם מחשבים. יש לנו חממה של גידול שנקרא דוביום. זה למעשה שום, ואת השום הזה פיתח בחור בשם אסה. זה פטנט ישראלי. הפרח הזה שצבעו זהוב והשיבולת שלו תוך 3 שבועות הוא יפרח בתוך הווזה. 3 שבועות. מה שמושך את ההולנדים באופן מיוחד זה צבעו הזהוב, שזה צבע הדגל ההולנדי. כאן אנחנו רואים את הרס החקלאות, את האורבניזציה שתפגע במשתכנים עצמם. מדוע לא ישאירו ריאות ירוקות שיהנו קצת מהעסק הזה? עם שלא יעבדו בו פיזית, עם שלא ייצר, שלא יהיה קשור לאדמתו, אין לו תקומה. אלי הגיע הנה כאמור בינואר 39, הוא קנה חלקת אדמה במעט הכסף שהיה לו. זאת החלקה שנמצאת על ידי, אנחנו נראה אותה אחר כך בצילום, חלקה של כ10 דונם, ועליה הוא התחיל לגדל ירקות. את הבית הראשון שהיה לו הוא בנה מצריף, או יותר נכון מבית אריזה ישן שהתפרק. הוא קנה את הקרשים, ובעזרת עוד כל מיני בלוקים ובטון הוא בנה לעצמו איזשהו מין בית מאולתר, ללא מרצפות, ללא חשמל, ללא מים זורמים, וככה חייתה המשפחה במשך מספר שנים. בהדרגה
השתנו התנאים בארץ, הפרדסים הגדולים הושבטו, מכיוון שהייצוא לחוץ לארץ הופסק. הוא חיפש גם ענף ייחודי שהוא יוכל להתמחות בו, והוא התחיל לגדל שתילי ירקות עבור חקלאים אחרים. הענף התפתח די במהירות, ועד מהרה הוא הפך, ניתן לומר, למומחה מספר אחד בארץ לגידול שתילי ירקות, והוא מכר את השתילים האלה בכל רחבי הארץ. רעננה אז הייתה כולה ירוקה. למעשה, כל מסלול ההליכה שלי מכאן עד בית הספר היה דרך פרדסים. אנחנו, כמו חקלאים רבים אחרים, מרגישים שהגענו לסוף הדרך. והיינו רוצים להמשיך להיות חקלאים. להמשיך בדרך החיים, כפי שאבא שלנו התחיל, והדור השני, ואנחנו רוצים גם דור שלישי. יש ברעננה רחוב שנקרא דרך החקלאים. המיקום של הרחוב הזה הוא הדרך בואכה בית העלמין, ליד כפר נחמן. ואני חושב שזה אומר הכל. שוק בשובי לפרדס, אני יורקה, עם הפריחה משגעת, והצלע מפקד. יום כיף לי כשישי רעננה. כחקלאי ותיק, רציתי לדעת, ספר לנו על החקלאות ברעננה שהייתה ועד עצם היום הזה. מה זכור לך? את רעננה אני זוכר מגיל 3. מושבה ללא אספלט, צבודה בירק. כאשר מרבית התושבים חקלאים פרנסו מחקלאות, נטיית פרדסים נמרצת בכל השטחים המיועדים לחקלאות, צפונה בשטח הגבוה של כפר נחמן, דרומה בשטח הגבוה לכיוון גבעת חן, מערבה בשטח הגבוה של הרצליה, ובשטח הגבוה על גבול כפר סבא שנקרא מספר 11, ורעננה כמו ירושלים, ערים סביב לה, וכולם, כל הערים נטועים בפרדסים. ואני כנער מגיל 3 התרוצצתי באותם שטחים יחף, גמרתי את בית ספר העממי ברעננה, המשכתי בתיכון בכפר סבא והתגייסתי לפלמ"ח. וברבות הימים הפכתי לעובד במשרד החקלאות, מדריך ברעננה, ועל כך אני רוצה לספר, רעננה הייתה חלוצה בשימוש חוזר של מי שפכים. ברעננה ייתו כ-2,000 דונם פרדסים שהיו מיועדים להשקיה במי שפכים. וברעננה נעשו כל הניסיונות למי שפכים, לניצול מי שפכים בפרדסים. כאשר את הניסיונות האלו אני הייתי ודוקטור נוי מהצד המקצועי, וחיים כהן כמנהל מפעל המים. שטח הניסיונות היה על יד בית הקברות החדש בכפר נחמן. הוא הקיף כ-200 דונם, שבו הושקעו עשרות אלפי לירות בזמנו בניסיונות אלו. היום מדברים על מאות אלפי דונם של השקעה במי שפכים בכל הארץ, בייחוד בדרום, ותרומתה של רעננה הייתה מכריעה בנושא הזה. אני זוכר שהבעיה המרכזית הייתה ברעננה של חקלאות, לחצים בצינורות המים. ולצורך זה, היום אנשים שואלים את עצמם, מה המגדלים האלו שמעל לבריכות? ואם תשימו לב, ברעננה
המגדלים האלו הם לייזום לחצי המים. למטרה זו הם נבנו. ברבות הימים הם גם שימשו כמגדלי שמירה ואיתות. היום מספרים שזה מגדלי שמירה ואיתות, אבל המטרה הייתה לאיזון לחץ המים בשטחים הגבוהים שהם היו הירוקים. רעננה, כפי שאמרתי, ערים סביב לה. רעננה הייתה בבקעה, רחוב אחוזה. זה איזה מין שקע שנמצא במרכז המושבה. ולחץ מים תמיד היו, בבתים היה לחץ מים. לפרדסים סביב היו בעיות של מים, ובזה עבדתי. אנחנו רישבנו את השטחים, שכללנו את הרשת, סיננו את המים, וכאמור השתמשנו במים מושבים. ברבות הימים, שהתחיל הבום בשנות ה-70 של נדל"ן, התחילו ברעננה לעקור את הפרדסים, ובמקום זה בנו וילות וגנים, ובמים שפירים התחילו להשקות את הגנים. והייתי אומר כך, שהחקלאות הלכה וגססה ברעננה. ניחוח הפרדסים נעלם, והיום אנחנו רואים שטחים, שטחי בור, שטחים שלא מעבדים אותם כי לא כדאי, כי החקלאות נפגעה קשה, והריצה אחרי הנדל"ן, הייתי אומר שגם מבחינה לאומית תפגע בנו קשות. אותם מאות אלפי תיבות פרי הדר שיצאו מרעננה. אני עצמי בעל מטע אבוקדו ברעננה, והיום האבוקדו, שטח יפה יפה יפה, ירוק, שאני משקיע בו הרבה מאוד כסף, ועיריית רעננה לא צריכה לנטוע ולעשות פסי ירק. הם ישנם, כי הם שלי, ואני משקיע שם, אבל פרנסה אין מזה, כי המחירים של הפרי הם נמוכים, מחיר המים גבוה מאוד, ומחיר התשומות הלכו, והחקלאות הולכת ונעלמת. הייתי אומר שאוצר נעלם, משום שכדי ליצור ירק ברעננה, כדי לנטוע ברעננה, תקציב העירייה היום הוא גבוה מאוד, בו בזמן שבזמנו החקלאים עצמם, הם יצרו את הירק ללא תמורה. אני שנולדתי במרחביה, וממרחביה עברנו לרעננה בסוף שנות ה-20. היום, כשאני רואה שהחקלאות הולכת וגוססת מפני שלא כדאי, ואין איזה מין הבנה מצד הממשלה או מצד כפי שיש בהתאחדות העיקורים סיסמה, אם אדמה אין, מדינה איננה. וככה, כעובדי אדמה, אני מיצר על זה. אנחנו, פה בגבעת חן, היינו כתאומים זהים, גבעת חן ורעננה. רבים מהשטחים שלנו היו ברעננה. עוד היום אני מגדל פרחים ברעננה. יש לי שטח פרחים לייצור, ואספקת המים ברעננה היא מפעל יפה מאוד, וגם העירייה עצמה עדיין לא פוגעת בחקלאים ושומרת, והייתי אומר שהם עושים את זה בחוכמה רבה, משום שכל פס ירק וכל כל היצירה הזאת של ריאות ירוקות בעיר הנבנית הזאת, זאת תרומה של החקלאים האחרונים עוד שישנם ברעננה. זאת באשר לרעננה.
עכשיו ספר לי לסיכום איך הגעת ליחידת המשק שלך ומה התחזיות לעתיד. כחייל משוחרר ובן המושב הזה, או נאמר כך שבאנו מרעננה למושב גבעת חן שהתנחל על אדמות הלאום, על אדמות קרן קיימת, לא קיבל תקציב, ההורים שלנו מימנו את כל בניית המשק מכספם הם. אנחנו מכרנו צריף ברחוב רמב״ם ברעננה ובנינו בית בגבעת חן, ואבי המשיך לעבוד במקצוע שלו כעובד חוץ בכבישים. אבי עוד סלל את כביש טבריה צמח, יש לי תמונות יפות מאוד מאותן תקופות, והוא המשיך לעבוד בחוץ עד חוץ מלחמת העולם, כאשר עברנו לחקלאות מלאה כמגדלי ירקות פה בגבעת חן. אני כבן מושב שחזר מהמלחמה, אני נפצעתי בירושלים, הייתי בפלמ"ח וקיבלתי פה שטח בהרחבת גבעת חן, קיבלתי סיוע קל ממשרד הביטחון ושטח של כ-20 דונם שממנו התפרנסתי, ולאחר מכן הפכתי לעובד משרד החקלאות וחזרתי למשק בשנות ה-80. התפרנסתי על גידול עופות ועל ירקות, והיום אני מנסה לשרוד בפיתוח משק פרחים, וגם זאת בספק, כי כל כולו תלוי בייצור, והיום היחידה היא קטנה מדי כדי להחזיק מעמד. אני שואף לזה שבני ימשיך, בני הוא אגרונום, גם הוא בוגר תיכון אוסטרובסקי ברעננה ובפקולטה, כל הילדים שלי בוגרים בבית הספר ברעננה. גידול הפרחים הוא גידול שנעים לעבוד בו, אני נהנה מכל רגע, והייתי רוצה להראות לך שהמצלמה תצלם איך עברתי, נשאר זכר מאותה פרדס שנתתי על השטח, התפרנסתי בפרדס ועקרתי אותו שלבים שלבים ובניתי חממות ופרחים מתוחכמים שזוכים למחירים יפים בהולנד. בבתים מוגנים, בחממות ומנהרות מכוסות פלסטיק, בתחכום רב עם מחשבים, והפרחים צריכים להיות מסוג המעולה ביותר, כי סוג ירוד לא מתקבל בחוץ לארץ. אנחנו שולחים את כל הפרחים לחוץ לארץ ומקבלים מטבע, אנחנו מתחרים עם כל אחד על כל הגלובוס בטיב הפרחים, מחירים יפים, אבל בקושי מתקיימים משטחים קטנים. היום אי אפשר להתקיים משום שאנחנו תלויים בכל מיני גחמות של שר האוצר, ששער המטבע נמוך. היום אנחנו מקבלים בגילדן והגילדן הוא נמוך, כאשר ממדיניות לא כלכלית שר האוצר ונגיד בנק ישראל לא נותנים שער ראוי. התשומות שלנו הן בשקלים והן גבוהות מאוד, בקושי אנחנו משתדלים להישרד. השדה הזה זה שדה של אסטר, לפני משלוח אתה כותף את הפרח, זה פרח נהדר, לבן, כאשר פרח אחד בלבד נמצא למעלה, פתוח, אתה כותף את הענף. המחיר של הענף הזה, באורך של 90 סנטימטר, מגיע לגילדן, זה שקל ו-70, ונמכר ב-5 גילדן או 4 גילדן בחנויות הפרחים.
בהולנד. הביקוש הוא גדול, הסחורה היא טובה, והפרנסה חלשה. פה יש לנו חממה של גידול שנקרא דוביום. זה למעשה שום, ואת השום הזה פיתח בחור בשם אסה, זה פטנט ישראלי. הפרח הזה, שצבעו זהוב, והשיבולת שלו, תוך שלושה שבועות, הוא יפרח בתוך הווזה. שלושה שבועות. באורך הזה, הוא נמכר בגילדן, הוא נמכר בשקל ו-70, ונמכר בחמישה שקל, שישה שקל בחנות. בהולנד, ויש לו ביקוש לא רגיל, זה פרח מקסים, שהוא באגד של חמישה שישה, ומה שמושך את ההולנדים באופן מיוחד, זה צבעו הזהוב, שזה צבע הדגל ההולנדי. הנה פיתוח ישראלי של השום. שיש לי מגידול פרחים, השנה שנה קשה. כל השדה הזה נשרף מקור לפני חודש, והביטוח על השטחים האלה הם אפסיים. עשרות אלפי שקלים פה הלכו לטמיון. הפרחים לא ראויים לייצור, לא ראויים לשוק. הקור היה כבד מאוד פה, היה קור מתחת לאפס בתקופה ארוכה, והנה התוצאות. השטח שדה של סייפנים, המכונים ארכידיולה. תראה איזה פרח יפה, אבל צרור בקצהו. זה גם כן פיתוח ישראלי, זה השם שלו נוגה. והצהוב השם שלו קרן אור. והאדום, השם שלו, עדי. הכל פיתוח ישראלי. אבל הפסדנו עליהם הפסדים כבדים מאוד, שהשנה הזאת היא כבר עבודה מבחינתנו. בוא, אנחנו מגדלים שושן צחור. גם הוא לייצור, בייחוד בזמן זה, כאשר הפצחה באירופה, אנחנו משווקים את זה. מחירו לא גבוה, אבל אפשר להרוויח בו בגידול יפה ואיכותי, אפשר להרוויח בו. הוא מוכרח להיות מכוסה בבית גידול רציני, עם תאורה והזנה והשקיה, הכל מתוחכם. כדי להוציא פרח איכותי. פה בשטח הזה של השתילים, אתה רואה? השטח הזה, זה גידול ששמו מונרדה, גידול חדש, והוא שטח מיסיוני שמשותף לנו ולכלל המגדלים בארץ. וממנו אנחנו נוכל אולי לפתח את הפרח הזה, שהוא פרח יפה מאוד לבוקטים, לחבילות של פרחים, הוא תוסף לחבילות של פרחים, אולי נצליח לפתח פרח ייחודי לנו ולהתגבר על כל הבעיות שלו. פה זה שטח הניסיון שלו ששייך לכלל המגדלים. פה אנחנו מול
הקרקע של ישו קובלת כבר עם הרצליה, השיקונים מגיעים עד הפרדס, החלקה הקטנה של הפרדס שהשארתי לעצמי, כי לא, לא, הלב לא נתן לי לעקור, הנה, כאן פרצו ברגע זה, אתמול זה עוד היה פתוח, חתכו את הגדר ונכנסו לקטוף את הפרי, שיהיה להם לבריאות, אבל אותה מלחמה של האורבניזציה הנוראית הזאת, של כיסוי השטח באספלט, שאנחנו החקלאים מונים אותה, ולא מעוניינים, איננו מעוניינים בנדל"ן, אנחנו מעוניינים להמשיך בחקלאות. כאן אנחנו רואים את הרס החקלאות, את האורבניזציה שתפגע במשתכנים עצמם. מדוע לא ישאירו ריאות ירוקות שיהנו קצת מהעסק הזה? ואנחנו לא ניפגע, אנחנו רוצים להמשיך. בני, אני מקווה, ימשיך. של 24 דונם, נשארתי איזה חלקת אלוהים הקטנה שלי של פרדס שיוכל לתת לי עוד קצת נוף, ירק ופרי טוב. ובניתי לפרנסתי את החממות האלה, ואני מקווה שבני יוכל להמשיך פה. בני הוא בוגר הפקולטה ומומחה בנושא הזה, ואם לא יפריעו לו ילדי האוצר, סוחרי הנדל"ן, עורכי הדין שמתנכלים לכל השטח הזה, והתושבים פה שצריכים לשאוף ולהפריע לכסות את השטחים האלה בבטון ונדל"ן, ויהיה להם ריאות ירוקות, ויהיה להם איכות חיים מסביבם. נותנים גם בנוסף לפרחים לול קרנטין. פה יש רישיון יבוא להביא אפרוחים לאימהות להטלה, לפריות להטלה, שמהם אנחנו מקבלים ביצים. זה מאושר על ידי השירותים הווטרינריים, אנחנו התמחינו בזה ומגדלים. יש פה עוד לולים גדולים מסוג זה שמגדלים פטמים. היום קשה להתפרנס מזה, משום ש בלולי פטמים, משום ש היחידה היא קטנה מדי. פה אתה מכוון לעבר העננה, בשטח, זה שטח 160, נכון? זה נקרא. וב-160 יש לי עוד שטח ברעננה של פרחים, ואנחנו מגלים שם...